ב4 לנובמבר 65 האדמה רעדה, השמיים הזילו דמעות. קיצוני, דתי, קנאי, רצח את ראש הממשלה יצחק רבין. היינו בשוק, לא האמנו שדבר כזה יכול לקרות. האומנם? על פי ניסיון העבר זה כבר קרה. מאחורי תאריך ג' בתשרי מסתתר לו צום, צום גדליה. מי זה גדליה? בשביל זה אני צריך לקחת אתכם אחורה ל-586 לפני הספירה. נבוכדנצר זה עתה סיים להחריב את בית המקדש ולהגלות את כל תושבי ירושלים לבבל. הוא ממנה מטעמו שליט, את גדליה בן אחיקם, כדי שישלוט מטעמו. גדליה בן אחיקם עוזר לכל מי שנשארו בארץ, המעטים, הוא עוזר להם לחיות ולהמשיך לשרוד. אבל בעיני מישהו אחד, הרעיון הזה לא מצא חן. קראו לו ישמעאל בן נתניה. ישמעאל היה נצר לבית דוד, והאמין שהשלטון שייך לבית דוד, ושהוא, על הדרך, צריך להיות השליט. הכתובת הייתה על הקיר. אבל גדליהו לא האמין לזה. יוחנן בן קרח, מפקד הצבא, יידע את גדליה על הכוונה להתנקש בחייו, אבל גדליה לא האמין. הוא אפילו הזמין את ישמעאל לסעודת חג כדי להתקרב אליו. במהלך הסעודה, ישמעאל קם על גדליה והרג אותו ואת כל האנשים סביבו. שארית האוכלוסייה ביהודה פחדה מתגובת הבבלים, וכולם ירדו, ברחו למצרים. רק אחרי הצהרת כורש ב-538-539 לפני הספירה, התחילו לחזור היהודים לארץ יהודה. זו הייתה תקופה חדשה משמחת שנקראת שיבת ציון. אתם יכולים לקרוא על זה בישעיהו השני, חגי, זכריה, מלאכי, עזרא, נחמיה. בעצם כל דבר פה שאנחנו רואים זה שיבת ציון.